ברוכים הבאים לעולמה המופלא של הפייה לילי. הפייה לילי וחברה הטוב, פיני החזיר, בילו את זמנם בעזרה לחברים ובעשיית מעשים טובים. זה נכון, אני הפייה הכי מאושרת מכולן. ורודיה היא המקום הכי יפה ושמח לחיות בו בכל העולם. יום אחד, השלווה הופרה בממלכת ורודיה. היי חבר'ה, הכוחות שלכם לא יעצרו אותי. קבוצה של פיות פזיזות ולא מתחשבות העליבו והטרידו את כל תושבי הממלכה. תסתכלו לאן אתן עפות! כדאי שתגרמי לפיות האלה להתנהג כמו שצריך ולעשות משהו מועיל. ודווקא ברגע זה, שבו הפייה לילי הייתה זקוקה לכוחות הקסם שלה יותר מכל, הם עבדו לה. זאת לא הייתה אשמתך. זה לא מה שהם חושבים. מזל שלפייה לילי יש חברים טובים שתמיד נרתמים לעזרתה. האם הפייה לילי תצליח למצוא את כוחות הקסם שלה? האם תוכל להציל את הממלכה? משהו קורה פתאום לכוחות שלי. הכל אבוד. אבל תמיד יש תקווה. בואו לפגוש את הפייה לילי בקולנוע ולבקר בעולם של קסם, תמימות ואגדות.